Orat. עמוד קד פסקה ב. האידאה האלוקית והאידאה הלאומית בישראל. הסיכום של הפרק הקודם על האידאה האלוקית והאידאה הלאומית באדם. אידאות אלה כוחות רוחניים שפועלים בהוויה. ההוויה, המציאות, היא לא עומדת על מקום אחד. יש כוחות שפועלים בתוכה, כוחות רוחניים. שני כוחות, הכוח הרוחני, הרעיון הרוחני והרעיון החברתי. רעיון רוחני, במה מאמינים, שואפים, דברים עליונים. הרעיון החברתי, איך מסתדרים יחד בני אדם. אלה שני הדברים. שמימי וארצי. אחד הוא אלוקינו בשמיים ובארץ. בית. הרעיון, האידאה הלאומית, היא יונקת מהאידאה האלוקית. האידאה האלוקית באה לידי ביטוי בצורות שונות באידאה הלאומית, כל עם ועם כעניינו. אלא, דבר שלישי, אחרי שהאידאה הלאומית מתבססת, מתארגנת, מתייסדת, היא חושבת שהיא יכולה לבד, היא מתנתקת מן האידאה האלוקית. ואז נוצר מצב של גוף בלי נשמה. אז החיים ריקים, מסכנים, אנשים מחפשים מילוי אחר לחיים, מילוי של תאוות גסות. יכול להיות תאווה עליונה, ללמוד גמרא, נדבר תאוות גסות. וכזהו. הוא תפוס זהב וכסף, רכוש, הנאות, התרגשויות, אבל ריק. זה הטרגדיה של המין האנושי. ומה יקרה לו? כלום. הוא תקוע. אלא, כפי שכתוב באורות התשובה, פרק ז', פרק י' ז', פסקה א', כשעם ישראל יחזור בתשובה, זה יגרור את המין האנושי. איך בדיוק המין האנושי יחזור בתשובה, איננו יודעים. אנחנו יודעים שיחזור בתשובה. שנאמר, ותמלא כל הארץ דעת את השם, כמים לים מכסים. אבל איך זה יהיה, איננו יודעים.
איך זה יהיה בעם ישראל, אנחנו יודעים, זה יהיה על ידי לימוד אמונה. לימוד אמונה בצורה עמוקה, מתאימה, מתוך לימוד אמונה יבוא גם קיום תורה ומצוות. זה תוכנית, תוכנית של הרב קוק בספר עקבי הצוהר, מאמר הדור, מאמר העונג ושמחה, מאמר הפחד, מאמר מחשבות, מאמר דרישת השם, ובסוף דת אלוקים ועבודת אלוקים. זה התוכנית, איך להחזיר בתשובה את כל עם ישראל. יש תוכנית. לגבי המין האנושי, אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים שזה יהיה מתוך עם ישראל, אבל בדיוק איך זה יהיה, איך אומר הרמב״ם, הלכות מלאכים פרק י"ב, כל הדברים האלה של המשיח, לא ידע אדם איך יהיו עד שיהיו. הרמב״ם מתאר מצד אחד שהמשיח יעשה מלחמות ויכבוש את כל כדור הארץ. מצד שני הוא מתאר שכל המין האנושי יקבל אותו ויחזור בתשובה. זה כותרות. זה יהיה איננו יודעים. אבל הקדמנו את המאוחר למוקדם, רק הזכרנו את זה כדי לא להישאר בנימה פסימית לגבי סיום הפרק הקודם, מה שנקרא בלועזית דיסטופיה, אוטופיה, איסטופיה. אוטופיה, דמיונות על עתיד טוב. דיסטופיה, דמיונות על עתיד רע. מה? דמיונות על עתיד רע. דמיונות על עתיד טוב. דמיון זה משהו שהוא סתם, אני מדבר... זה דמיונות, זה דמיונות. זה דמיונות, זה דמיונות. אנשים כותבים רומנים של עתיד לבוא, אני לא יודע מה. יהיה לך אופניים במהירות האור. זה משהו לא מציאותי? בסדר, במקום דמיונות, לא מציאותי. לא מציאותי טוב. יצמח אוכל בקופסאות, לא יכולים. זה דמיונות אוטופיה. מדמיונות טובים. הוא טוב. ויש דיסטופיה. יהיה פצצה גרעינית, כל כדור הארץ יתפוצץ, יהיו חתיכות זרוקות של כדור הארץ, כל מיני כיוונים, כולם ימותו מרעב וכו'. זה נקרא דיסטופיה. הצד השווה שלא יודעים. זה דמיונות, זה דמיונות. על כל פנים, הפרק הזה, הוא מסתיים בנימה פסימית. דיסטופיה, אפשר לקרוא לזה, עתיד פסימי. אף אחד לא יודע את העתיד. בשביל לדעת את העתיד, צריך נביאים. וגם הנביאים לא ידעו את הכל. רק ידעו מה שהשם אמר להם. והרמב״ם אומר, מה שהשם אמר לנביאים, הוא אמר בצורה מעורפלת. אז החכמים, יש להם פירושים
שונים. כל הדברים האלה לא ידע אדם איך יהיו עד שיהיו. אבל זה אנחנו יודעים. ותמלא הארץ דעת את השם כמים לים יחסים. אבל איך זה יהיה? אנחנו לא יודעים. לגבי עם ישראל אנחנו יודעים. לא יודעים פרטים, אבל יודעים שזה יהיה על ידי לימוד אמונה. זה סיכום של הפרק הקודם. רק הוספנו כדי שלא ישקעו פה בדיכאון. ועכשיו, הידיעה האלוקית, הידיעה הלאומית בישראל, שזה שונה מכל המין האנושי. למה זה שונה מכל המין האנושי? מה הסיבה לכך? זו השאלה המעניינת. במה זה שונה? תיאור. ולמה זה שונה? למה ההיסטוריה שלנו היא היסטוריה שונה? ולא רק שונה כלפי מטה, שונה כלפי מעלה. זה לא אירוע חד פעמי, זה כבר אלפי שנים. מתוך ההכנה לרעיון האלוקי, מתוך הנטייה העצומה שלרוח האדם בכללו להתבסס על יסודו של זה ולמצוא שמה את מחסהו ובסיס עמדתו פנימית אל האורה והמנוחה, אל הרוממות והאילימות. כתוב אילימות? מה? על מוות, נכון, על מוות. ועל מוות שברעיון האלוקי סובב הולך הוא רוח האדם לבקש את מגמתו בדרכים שונים, בחזיונות מתנגדים זה לזה בערבוביה של הרפלי צל מוות עם ניצוצי נוגה, עד שבא הביטוי החי של הידי האלוקית בלבוש הסגנון הלאומי ברום הגובה בתמה בישראל. כלומר בעצם חמשת השורות הראשונות, 4.5, זה סיכום של הפרק הקודם. יש הכנה לרעיון האלוקי. הכנה הכוונה כישרון. זה לא הכנה במובן, הכנת ארוחת בוקר, כן. הכנה הכוונה בניין, זה מובנה. הוא מוכן לדבר הזה, בכוח, טבע. יש הכנה לרעיון האלוקי. כלומר, כל המין האנושי צמא לאלוהים. מסוגל להאמין באלוהים, חייב להאמין באלוהים, ובלי אמונה באלוהים, ובלי דבקות באלוהים, אין לו חיים. כל המין האנושי, כי כל המין האנושי הוא בצלם אלוקים. ובלי צלם, ובלי אלוהים, אין לו מנוחה. מתוך הנטייה העצומה, זה לא דבר קטן נוסף לחיים. שאדם חי, אוכל, שותה, וגם יש לו אמונה באלוהים. לא. זה הדחף הכי גדול שיש. שמה תאמרו, אבל אנחנו לא רואים את זה. זה ידוע. זה הבעיה שמתוארת בפרק הקודם. זה מחלה. כאילו אני אומר, האדם בנוי על ידי הקדוש ברוך הוא כדי להיות בריא. נכון, השם ירחם. אבל הוא לא, זה לא אידיאל להיות חולה. זה מחה. נטייה עצומה של רוח האדם בכללו. כל המין האנושי. להתבסס
על יסודו של זה. מה זה זה? הרעיון האלוקי. שני דברים. קודם כל, יש לו נטייה עצומה. ב' לבסס את החיים הזאת. הנטייה העצומה זה הרעיון האלוקי. להתבסס על יסודו של זה, זה הרעיון הלאומי. ולמצוא שמה, ברעיון האלוקי, את מחסהו באלוהים, ובסיס עמדתו. הבסיס של עמידתו עלי אדמות זה משם. וההמשכה הפנימית אל האורה והמנוחה. אדם רוצה אור. הוא רוצה חיים עם תוכן, עם משמעות. הוא רוצה מנוחה, השקט, עושר, פנימי. יש לו משיכה חזקה אל הרוממות והאלמוות שברעיון האלוקי. האדם יש לו המשכה אל רוממות, גבוה גבוה, ואל אלמוות. זה מפריע לבן אדם שהוא צריך למות. זה מעצבן. פסקה באורות הקודש כערך. בית על פחד המוות שאופף את האדם באופן מודע או לא מודע. מה? כי הוא לא רוצה להיעלם. אז זה התשובה, זה התשובה. אבל מי שלא מאמין, זה כבר התשובה. יש לו פחד מוות, והתשובה שיש על מוות, אז אין מוות. אבל האדם יש לו פחד מוות. הוא נעלם, הוא נגוז. פתאום הוא לא כי הוא קיים. זו השאלה הכי מטרידה את האדם. ואין מה לעשות. בסוף הוא ימות. כתבו, אדם נולד, מהשנייה שהוא נולד, זה צעידה אל המוות. כל שנייה מקרבת אותו אל המוות. אז כמובן, המין האנושי חיפש פתרונות. אכול ושתה, אכול ושתה, כי מחר תמות. אל תחשוב על זה. ואם אני לא אחשוב על זה, זה לא יהיה. תהנה מהרגע. קרפה דיאם בלטינית. תהנה מן היום. זה אמר אפיקורוס ביוונית, אני לא יודע יוונית. אמר אפיקורוס, מה אתה דואג מהמוות? הרי כשאתה חי, זו תשובה כזה פילוסופית. הרי כשאתה חי, אתה לא מת. וכשאתה מת, אתה לא. אז אין לך מה לפחד מהמוות. כי כשאתה מת, אין כבר אף אחד. הבנתם? לא. זה פלסף. יש אמרו, לא, אתה לא מת כי אתה לאומי. אתה מת בשביל המולדת, והמולדת נמשכת. זה נכון. אבל מה איתי? אתה לא מת, יש לך ילדים, ואתה חי בילדים שלך. זה נכון. אבל מה איתי? אתה לא מת כי אתה עושה מעשים טובים, מעשים הטובים נשארים תמיד. זה נכון. אבל מה איתי? אתה חומק מן השאלה. מה איתי? ואנחנו אומרים,
שהנשמה היא נשארת. הנשמה היא דביקה באלוקים. תלוי מי. חלק לא למבא, אין חלק לא למבא. קראת, כן, לא. מתוך קישור לריבונו של עולם, האדם מסדר לעצמו את העולם הזה ואת העולם הבא. אז מתוך ההכנה הזאת סובב הולך הוא רוח האדם לבקש את מגמתו בעולם הזה בדרכים שונים. כולם הם מחפשים את ריבונו של עולם, אבל הם מוצאים אותו בצורות שונות, בחזיונות מתנגדים זה לזה. אחד הוא עובד עבודה זרה, ואחד הוא לא יודע מה אתאיסט, ואחד הוא מוסלמי, ואחד הוא נוצרי, וזה מן אין סוף, ואחד הוא קתולי, ואחד הוא פרוטסטנטי, ואחד... בירבוביה של ערפלי צל מוות עם ניצוצי נוגה. ערפלי צל מוות, סבל, רשע, כסל, תוהו, וגם ניצוצי נוגה. מה זה נוגה? נוגה זה אור חלש. חזון יחזקאל, נוגה אור. זה לא אור, אור גדול, אבל בכל זאת אור. ומאלוקים יהיה אור. והיא אור. ואומר אלוהים וראשי מזה, יהיה אור גדול. והיא אור קטן. אבל גם אור קטן זה אור. אז יש ניצוצי נוגה, פירורי אור קלוש, אבל גם זה אור. מה? כן, באו בחיים. יכול להיות עובד עבודה זרה שהוא נותן צדקה לעני. מה, לא יכול להיות. לא יכול להיות. מורבב, מורבב. דורו של אחז, של אחיו, היו עובדי עבודה זרה. אבל לא דיברו לשון הרע. יפה מאוד. חבור עצבים אפרים. עצבים זה עבודה זרה, זה פסל. הוא חבור, אבל הם חברים. יפה, יפה, הם חברים טובים. אבל הם עובדי עבודה זרה. זה נורא ביום, אבל הם חברים. אז יש ניצוצי נוגה, כן? הוא מחפש מגמתו. מה זה מגמתו? מגמתו זה המשכה הפנימית אל האורה והמנוחה, אל הרוממות ועל מוות שברון אלוקים. זה מגמתו. הוא רוצה חיים טובים. הוא רוצה חיים מהירים. הוא רוצה מנוחה. ואמרנו בסוף הפרק הקודם, הוא לא מצליח. אז כיוון שהוא לא מצליח, אז הוא מחפש הנאות גסות. כמובן, לצערנו, זה לא רק אצל הגויים. אנחנו חיים לא על הירח, אלא פה. אנחנו מושפעים על ידי הגויים. אז גם בעם ישראל יש אנשים עם חיים ריקים. אז הם מנסים למלא את החיים עם תאוות גסות. יצרד עריות, יצרד כסף, יצרד אלכוהול, סמים, סמארטפון, וכן הלאה. יש אפילו שרוצים לעשות לגליזציה של סמים קלים. 80% מהסמים זה קנאביס.
שהמין האנושי צורך. 80% זה קנאביס. מילה נרדפת לקנאביס? מה? גראס. עוד מילה? מריחואנה. עוד מילה? חשיש. אף אחד פה לא לוקח סמים? לא, ישיבה אחרת. זה אותו דבר. מריחואנה, חשיש, קנאביס, וכולו וכולו. קנאביס אפשר אפילו לומר פשטן. פשטן. לא צמר הוא פשטן, רק פשטן. וכן הלאה. אז רוצים לגליזציה חוקיות של הקנאביס. מטורפים לגמרי. לגמרי מטורפים. גם בלי לגליזציה אנשים צורכים קנאביס. מיליונים. איזה מיליונים? מאות מיליונים. אז הם אומרים, הם אלה צורכים מאות מיליונים, אז נעשה שזה יהיה מותר. זה באמת רעיון מבריק. מאות מיליונים מדברים לשון הרע, אז זה יהיה מותר לדבר לשון הרע. מאות, מה זה? זה מטורפים לגמרי. לפחות, כשזה בלתי חוקי, מי צורך קנאביס? מבוגרים. אם זה יהיה חוקי, גם הנוער יצרוך קנאביס. ילדים יצרוכו קנאביס. גמרנו. הם לא יצליחו ללמוד בבית הספר. גם ככה בקושי לומדים. גם ככה יש להם הפרעות, ריכוז וקשב ו-OCD וכל מיני מילים. ADHD, OCD וזה. אתה רוצה עוד? ממלא. יש להם קשיים בחיים. אתה רוצה עוד יותר קשיים? מטורפים לגמרי. יהיו סוכריות קנאביס. מסטיק קנאביס. איך קוראים לזה? שמלקקים. סוכריה על מקל. סוכריה על מקל קנאביס. הרי קנאביס מוכרים את זה בצורות שונות. אפשר לזריק, אפשר מדבקה, אפשר מסטיק. זה הבדל בין חשיש וזה, תלוי מה מצרפים. נכון. כן, זה לא מנחם. קוקאין זה הרבה יותר מסוכן מקנאביס. אבל 80% מהמין האנושי, מהסמים שהמין האנושי לוקח, זה קנאביס. מטורפים, משוגעים לגמרי. זה מאבק בכל המדינות, לא רק במדינת ישראל. אבל במדינת ישראל לפחות יש רבנים. וכל הרבנים אוסרים. כל אחד מנימוק אחר. הפוסקים מסיבות של פסיקה. המקובלים מסיבות של קבלה. יש תומה. וכן הלאה. הרבנים שאוהבים הסברה מוסרית, זה לא מוסרי. מסקנה, כולם אומרים זה אסור. אבל כל אחד יש לו נימוק אחר. אחד אומר, זה מדורייתא, אחד אומר, קרוב להיות מדורייתא, אחד, מטורפים. אלא מה הוא צריך קנאביס? כי כשהוא הולך כל כך קנאביס, הוא מרגיש טוב. כי יש במוח שני מרכזי הנאה. והקנאביס פועל על מרכזי הנאה. אז אני נהנה, אני מרגיש טוב, אני מאושר. אבל זה משום דבר. זה הבל. אמר, אז אסור להיות מאושר.
ודאי עוד יהיה מאושר. אז איך אני מאושר? איך להיות מאושר? אשרי יושבי ביתך, אשרי המשיכך לו, אשרי השם שלוקיו, אשרי תמימי דרך, אשרי איש אשר לא אך, אשרי, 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 אשרי. 80 פעם כתוב בספר תהילים אשרי. במקום קנאביס, ספר תהילים. יש גדול, יש קטן, יש פירוש רבי נחמן, יש פירוש רש"י, יש אפילו כזה קטן כיס שבאל וזה. זהו. וזה נחמה? אני לא אומר דווקא, אני אומר... אני אמרתי דווקא, זה יהיה דבר תורה אחר. זה מזכיר אחד שאמר, למה אתם הרבנים אוסרים קנאביס ומתירים עישון? תשובה, אנחנו גם אוסרים עישון. אנחנו מתירים אלכוהול, מי מתיר אלכוהול? איפה זה כתוב שמתירים אלכוהול? אבל קנאביס יותר מסוכן מאלכוהול ומעישון. איפה כתוב שמתירים אלכוהול? טוב, זה דיברנו אתמול בצהריים. הוא כבר שכח. מי שלוקח קנאביס, זה פוגע בזיכרון. אחרי השיעור נבוא לדבר. ככה אומרים. תבוא למשרד שלי בחמש. אז הקיצור מסתבר. עד שבא הביטוי החי שהאידאה האלוקית בלבוש הסגנון הלאומי ברום הגובה והתאמה בישראל. שתי האידאות האלה, הביטוי החי, כי אלה שכחו את האידאה האלוקית, הרגו אותה, אין, מת, מת. ניטשה, האלוהים מת. הוא התכוון לאלוהים של הנצרות. מת, מת. אף אחד כבר לא מאמין בזה. מת. מישהו אז כתב בדיחה, היה לו ספר של ניטשה. כתוב בדף השער. האלוהים מת, ניטשה. הוא כתב, ניטשה מת, האלוהים. ניטשה, באחד מהספרים שלו. יושבים אנשים, אתאיסטים בשוק. מתפרץ, משוגע, וצועק, אלוהים מת, אלוהים מת, אני הרגתי אותו, אלוהים מת, וכולם צוחקים. הוא התכוון לומר, הרגנו אלוהים, אין אלוהים, אין, אין. אבל מה יש לכם במקום? אין לכם שום דבר במקום, מה אתם צוחקים? אידיוטים. ופה זה אלוהים חיים. אמו של הרב קוק עלתה לארץ. בספינה היו צלייניות נוצריות. שאלו אותה, מה את הולכת לעשות בארץ? כי הנוצרים חושבים שזה מקום שלהם. לנו יש אלוהים קבור שם. לא, לא, אז מה אתם עושים? אז יהודים תמיד עונים לשאלה בשאלה. ואתם, מה אתם הולכים? היא שאלה, היא אמרו, אנחנו יש לנו אלוהים קבור, ינתה ולנו יש אלוהים חיים. כנסיית הקבר, אלוהים קבור. פעם באה אמריקאי, אמר, מה זה פה? לנוצרים יש כנסיית הקבר, לא יודע איפה זה. ולמוסלמים יש איזה מסגד. ולכם, מה יש? כותל. ומה יש מאחורי הכותל? שום דבר. אמר אותו יהודי, עכשיו הבנתי, שום דבר. זה ריבונו של עולם, שאי אפשר למשש. תודה רבה, שקויה.
שום דבר. אז זה אלוהים חיים ומלך עולם בלבוש הסגנון הלאומי ברום הגובה וההתאמה. כי יכול להיות חיבור נמוך, שאתה מוריד את האלוהים, אלוהים כיס. למי היה אלוהים כיס? לכנענים. עבדו עבודה זרה לזבוב. בעל זבוב. זה אלוהים כיס קטן וקומפקטי. יש לו בכיס קופסת גפרורים. פותח, הוא עשימי לגחול בוקיס וגיל בוקשת. זהו. לא צריך מסגד וכנסייה ופסלים יקרים. אלוהים כיס. פותח, סמבוגיזי גובו לוקשתוק. זהו. מה זה מצחיק אותך? אלוהים כיס. אלוהים קטן, כיס, כיס. לא, רום ההתאמה. רום הגובה וההתאמה. איך קוראים לזה בישראל? חתונה. יש לפעמים בני זוג שרבים. יש בני זוג שמסתדרים. אבל מסתדרים נמוך, נמוך. גרים באותו בית, שלום, שלום, שלום. זה לא רום ההתאמה. זה שיר השירים. שיר השירים זה החתונה. רש"י מסביר. בין ריבונו של עולם וכנסת ישראל. כנסת ישראל זה העדה הלאומית. ריבונו של עולם זה העדה אלוקית. אבל זה לא ככה הולך טוב בשיר השירים. נכון, נכון. אנחנו יודעים, גם הוא יודע, הרב קוק, הוא ידבר על החורבן, על הכל. אבל בסוף שיר השירים, דמי לך דודי לצבי ולעופר איילים. שיר השירים, רומן אהבה. הרמב״ם אומר בהלכות תשובה, פרק י' שיר השירים זה רומן אהבה בין הקדוש ברוך הוא והנשמה. בסדר, הרמב״ם אומר הנשמה, רש"י אומר נשמת הפרט, רש"י אומר נשמת הכלל, בסדר, הפרט, הכלל. זה התוכן של שיר השירים. הוא ידבר אחר כך בשיר השירים. נגיע לשם. עוד כמה דורות בכסף שאנחנו לומדים. לא, לא כל כך רחוק. שיר השירים. שיר השירים זה השיר, זה בעמוד כובה מדבר על שיר השירים. לא היה עולם כולו כדאי כיום שנת בו שיר השירים לישראל, שכל הכתובים קודם שיר השירים קודש קודשי. יש הקודש, יש החול. הם נלחמים, דתיים, לא דתיים, הקודש והחול. אומר הרב קוק, הקודש והחול נלחמים, והם נפגשים בשורש המשותף של הקודש והחול, קודש קודשי. כי ריבונו שלנו ברא גם את הקודש, גם את החול. גם את השמיים, גם את הארץ. גם אידאה אלוקית, גם אידאה לאומית. אז זה שיר השירים. ויש לך ספר שמסביר, כן, שיר השירים. ויש לך עוד ספר, ספר הכוזרי, שהוא ספר קודש קודשי. ויש לך עוד ספר, אורות. גם הוא ספר קודש קודשי. וכתוב בהקדמה של הרב צבי יהודה, שפע! קודש הקודשים של ספר זה, ספר האורות הזה. אז בעם ישראל הגיע לרום רום הגובה והתאמה. גם התאמה
וגם גובה. כי יכול להיות גובה בלי התאמה, התאמה בלי גובה. איך הקדוש ברוך הוא עשה את זה? זה יצירה אלוקית של אברהם אבינו והלאה. בעם ישראל זה הצליח, אבל זה לא הצליח. אחר כך זה יצליח. זה מסוגל להצליח. בראשית מטעו של העם, מי זה ראשית מטעו? אברהם אבינו. זה מתחיל מאברהם אבינו. כלומר, דבר כזה אי אפשר שזה יהיה ככה במקרה. לחכות. זה החידוש של אברהם אבינו. הוא ככה נבנה. חמישה קניינים יש לו לקדוש ברוך הוא בעולמו בפרקי אבות בסוף. קניין אחד, אברהם אבינו. אז זה לא חוכמה. אמרנו זה חוכמה. דף קוף למדה, למטה שתי שורות לפני הסוף. תכונת האומה בישראל לקחה לה את התשוקה הזאת ליסוד חיי הלאומיות שלה על פי גורלה היסטורי. זה תכונת האומה הישראלית. ככה נבנית האומה הזאת. אותו עמוד קופלה מדהה, ערך התחייה, שורה ראשונה. הדבקות בשם היא התשוקה יותר טבעית לאדם. מה שהיא בכל המצוי כולו בצורה אילמת וחרשת, בצורה כוחנית, נתפתחה באדם בצורה מושכלת ורגשית. אדם. זאת אומרת, גם בעלי חיים, גם צמחים, גם אבנים. מה, אבנים יש להם תשוקה לריבונו של עולם? כן. אבל זה חרש אילם. והאדם מבטא. אפשר לקבל גם במלכות יסודי התורה. את יסודי התורה. אומר הרמב״ם בפרק ג' הגלגלים. גלגלים זה ספרות עם כוכבים. זה לא קיים, אבל זה לא משנה. הכוונה היקום. אז יש הגלגלים, גלגל, גלגל, גלגל. ג' ת' כל הגלגלים, כל הכוכבים והגלגלים, כוכבים זה קיים, גלגלים זה לא קיים. לא משנה, כל הכוכבים והגלגלים כולן, בעלי נפש ודעת והשכל הם. מה? יש להם שכל, הכוכבים? והם חיים. ועומדים. ומכירים את מי שאמר והיה בעולם. כל אחד ואחד לפי גודלו ולפי מעלתו משפרים ומפארים ליוצרם כמו המלאכים, וכשם שמכירים הקדוש ברוך הוא כך מכירים את עצמם וכולו. לא מובן. כתב הרב זאב יבץ בביקורתו לרמב״ם. איזה מין דברים זה?
אבל זה כתוב באריסטו. אז מה אכפת לי אריסטו? אז הרב קוק במאמרו, מאמר מיוחד על הרמב״ם, בספר מאמרי הראייה, שהגנה על הרמב״ם, על כל הקושות של הרב זאב יעבץ. זה לא הראשון שכותב ספר הגנה לרמב״ם. הראשון זה רבינו אברהם בן הרמב״ם, שכתב שני ספרי הגנה, אחד על הפסקים, משנה תורה, אחד על ענייני אמונה, מורה נבוכים. על מורה נבוכים זה נקרא מלחמות השם, ועל משנה תורה זה נקרא שחרתי את השם. אבל כל דור ממציא קושיות חדשות על הרמב״ם. זה אופנה. כבר ראיתם שיעור בעיון שלא מתחיל, יש סתירה ברמב״ם? אז זה לא שיעור בעיון. זה לא נמכר בשוק. אז יש, הוא תמע, מה? יש לכוכבים שכל? עונה לו הרב קוק, את האריזה לא קראת? ודאי שיש נפש בכוכבים. לא כמו נפש שלנו. נפש חרשת אילמת. הרי הכוכב ממה הוא חי? הוא חי מחיות אלוקית. אתה מחיה את כולם. לא רק האדם, לא רק הנשמה. כל מה שיש בהוויה זה מכוחו של ריבונו של עולם. אז יש כוח אלוקי באבן, באטום, באלקטרון. אחרת היה נמס ונגוז ונעלם ונעשה תוהו. אז כמו שיש באבן ובכוכב ובמה שאתה רוצה, חיות אלוקית, אז יש גם קשר, קשר של דעת, אבל זה דעת אילמת חרשת. האם העיפרון הזה, העת הזה, למד בבית ספר חוקי הכבידה? לא. תראה. אז הוא יודע חוקי הכבידה, אה? עוד פעם, תראה. הנה, הוא יודע חוקי הכבידה. העת הזה. אבל הוא לא יודע לתת על זה שיעור. אחרת, שלי בחינות לבגרות, אני עת. נו. הוא לא מדבר. נכון. הוא חרש אילם. אבל הוא יודע חוקי הכבידה. והכוכב יודע את חוקי האסטרונומיה? ודאי. תראו איך הוא מסתובב. בדיוק, הוא אסטרונום, זה משהו. והבטן שלך יודע חוקי העיכול, ואני מקווה. אני באמת כל הכבוד לבטן שלך. אין צורך כשאתה יוזם מהשירותים לשיר עם גיטרה אשר יצר את האדם בחוכמה וברבו נקבי. מה? צריך ללכת לשירותים כבר? כן, אבל לא צריך לשיר על זה. אבל באמת, נכון, יש כזה דפים יפים עם ציורים אשר יצר ציורים. חוכמה וברבו נקבים, חלולים. אז הבטן, הוא יודע את חוקי העיכול וכל זה, אבל הוא חרש אילם. ואדם מסוגל לדבר, זה מה שהוא אומר שם. אבל מה שהוא מסוגל לדבר, זה עוד לא אומר שהוא מדבר לעניין. לא כל כך פשוט. הוא ילד. ילד עוד לא יודע לדבר. הוא חרש אילם. לא לגמרי, משתפר. אז יש שם בעמוד קוף למדה הדבקות בשם של כל ההוויה של האדם,
אחר כך בפסקה השנייה הילדות האנושית, ואחר כך פסקה שלישית, ומציירים אנו לנו, אברהם אבינו, נשמה גדולה ענקית לכל מלוא שאיפותיה, את שוקתה הכבירה לחופש ואור, את צערה החזק וכן הלאה וכן הלאה. זה אברהם אבינו. שהוא לא... אז יש האבן חרשת אילמת, יש הילד, הוא עדיין קצת חרש קצת אילם, ויש המבוגר שמדבר, זה אברהם אבינו. אז יש האבן, האדם, עם ישראל. טוב, עד כאן היום.